כאן. מה זאת אומרת? מה אני עושה כאן? אני לשמוע שמחזור עין ד' עוזבים, אז אמרתי לעצמי, הם עוזבים, אני חוזר, הם עוזבים, והם קמים. עשה יבוא. אתה! קום. עשה יבוא. קום. עשה יבוא. תראה, פטריס, תקשיב, אתה כאילו, זאת אומרת אתה יודע, אתה כאילו, אתה לא, אתה עזבת, אתה יודע, איך להגיד את זה, אתה כבר לא פה, ואוש, נו, עירי, תעזרי לי כאן. תראה, מה שמירב מנסה להגיד שזו ועדת קבלה למורים חדשים, אני לא שומע צליל! מרסי. אני לשמוע, לפני שאני הולך, רציתי לעשות איזה קאמבק עם המועדון סרבתית שלי, אז על הבנות, על המוזיק, הלאה! מצרפת הגעתי, חלומי להיות מורה, כל חיי עבדתי, נורא קשה. עליתי ארצה, קבוצת הצרפתית, אל גורדון, הגעתי במונית, ואז הבנתי שעשיתי את טעות חיי. ללמד אותם זה פשוט יותר